כן, אנחנו, יש לנו פרשת ויחי. יעקב אבינו, ויחי יעקב בעץ מצרים 17 שנה. אומר זוהר הקדוש, השנים הכי יפות והכי טובות של יעקב אבינו היה שם. מה? 17 שנה, טוב, אבל זה גימטריה ויחי. מה גימטריה ויחי? אומר, איפה זה כתור? הוא בא לתור עם הזוהר, זוכר כבר. אומר, יעקב אבינו חי עם יוסף 34 שנים. 17 ועוד 17. 17 בהתחלה, 17 בסוף. כנגד זה נאמר ויחי, גימטריה 34. לרמוז לעניין הזה שהוא זכה לחיות עם יוסף, להיות איתו, רק הזמן הזה. מעניין, אה? לא פשוט מה שיעקב עבר. מצד שני, גם כשיוסף היה במצרים, לא דיבר עם... לא דיבר עם מי, עם יעקב, שום דבר, התנתק ממנו. למה? שלא ישאל אותו מה היה, איך הגעת לפה, שלא ידע מה המחירה, לכן פחד מזה, התנתק ממנו. אולי נפגש איתו רק בפורום ציבורי, משפחתי, שהוא לא יוכל להתייחד איתו, לשאול אותו מה קרה, מאין באת, מעשיך, שאז הוא יהיה חייב לספר לו על המחירה, וזה לא ראוי ולא הוגן. פלא פלאות, כן? לכן התנתק, זה היה לא פשוט ליעקב, אתה מבין? כאילו מצד אחד היה עם יוסף, הוא רואה אותו, מצד שני, בערבון מוגבל, ב-17 הראשונים הם היו חברו אותה, ישבו למדו יחד, יום יום, שעות רבות, ופה פתאום אתה מגביל אותו, והם היו, הכל היה רק ככה במרחק. לא, בשום אופן לא. תפס מרחק ממנו. מה? אסור לבוא... איך כמו עוד מעט ההילולה שלו, רבי יעקב, בחצירה, ירד למצרים? לא מישראל. כל האיסור לרדת למצרים זה מישראל. מישראל. אבל אם משאר הארצות מותר. יש איזה תשובה בחוות דעת, יש תשובת הרמב״ם על זה. הרמב״ם גר במצרים. זה להציל את המצב שם. זה מותר, להיות רב מותר. להיות רב מותר. כן. להציל את המצב. כן. כן, יאללה. אנחנו, יש לנו כאן בפרשה, ויחי יעקב. אומר, ויחרה דברים האלה, ויאמר ליוסף, הנה אביך חולה. ויקח את שני בני אבימו, את מנשה ואת אפרים. ויגד ליעקב, הנה בנך יוסף בא אליך, ויתחזק ישראל וישב על המיטה. כאן יוסף, יעקב, יעקב אבינו, כן, משתחווה, ויתחזק ישראל על המיטה, ואז הוא בא ונפרד מיוסף ודיבר איתו את הדברים שרצה להגיד לו. זה היה כאן כמו שיחת פרידה ביניהם, כן? אז הוא אומר, ויתחזק ישראל וישב על המיטה. יש לנו פה בדברי רבנו ארי, רבנו ארי מביא לנו דבר יסודי. והגאון מווילנה מביא את זה אחר כך, ועוד הרבה מביאים את זה אחר כך. אומר חז"ל, אומרים, מי שמבקר חולה והוא בן מזלו, בן גילו הוא בן מזלו, ולא גילו ממש, זה בן מזלו. בן גילו פירושו בן מזלו, כי הרי יוסף ויעקב לא היו אותו גיל, אלא בן מזלו, אז במקרה כזה לוקח לו אחד מ-60 מחוליו. מה? הנה זה 60, המיטה זה 59. הנה, ונשמעת, כמו ספרג'י? בן חדי. בן חדי, ואיליס בתרחם. בתוך שאר כל מתי עמו ישראל. הנה זה 60. הנה זה 60, אז זהו. זה החשוב. מיטה זה 59. וזהו, זה לקח ממנו אחד מ-60 בכל יום. המיטה, גימטריה 59. אז זהו, הנה, זה 60. והתחזק ישראל וישב על המיטה. מכאן שלקח לו אחד מ-60 בכל יום, כן? אז יוצא שלפעמים אדם בא לבקר חולים, זה לא עוד בן אדם. סוג בן אדם מסוים ששייך לשורש מזלו ועניינו, זה גורם מצב מיוחד, מיוחד ביותר, שזה יגרום שהוא ייקח ממנו אחד מ-60 בכל יום. עכשיו יעקב אבינו,
כן, כן, כן. כל פעם אחד מ-60. כל פעם אחד מ-60. אז זה יעזור לו. מה, ממה שנשאר. אבל זה גם יעזור. יש סוף. כאילו זה יעזור. זה גמרא בנדרים למתת עמוד ב', המבקר את החולה ובין מזלו נוטל אחד מ-60 מחולה. כן, מה אתה אומר? כן, אנחנו לא יודעים את זה, לא מבינים בזה. וזה מה שאומר פה אריזל, זה בן מזלו, זה מי שהוא נולד באותו חודש או משהו כזה. וכך כותב בכל אליהו לגרא, זה ליקוטים, אבל קדם אותו בליקוטי השס מאריזל, וגם במעבר יבוק מביא את זה. כן? עכשיו אומר לו, יש כאן, אני את זה, לא צריך. כן, בהתחזק ישראל ושטח ישראל לראש המיטה. אומר, ראש המיטה שהייתה מיטתו שלמה ולא היה ברשה, שהרי יוסף היה, מלך היה, ועוד שנשבע לבין הגויים, והרי הוא עומד לצדקותו. אז קודם כל, מה זה כאן ראש המיטה? אומר שהייתה מיטתו שלמה, שלא היה ברשה. למה? מאיפה אתה יודע שלא היה ברשה? תשמעו את חז"ל, איך אומרים לי את זה. שהרי יוסף מלך היה. ועוד שנשבע בין הגויים ועומד בצדקותו. אפשר לדעת שיש פה בן יחיד, מה אנחנו מדברים עם בן אחד? יש פה 12 שבטים, יש יהודה מה שעשה, ויש ראובן, כל האומר חטאי לא טועה. תגיד משהו, אבל אתה מדייחס כאילו... יש רק אחד בעולם שנקרא יוסף, איך אפשר להגיד דברים כאלה? במובן השאלה? אז יש כאן ראותה ביוסף, למה? יש לנו חז"ל שלא מובא, לא ידוע לנו לכאורה איפה זה כתוב החז"ל הזה, אבל זה מובא בראשונים. זה מובא ברמב״ם, בפרק ראשון במסכת אבות. והוא אומר שאין אדם נעשה שוטר למטה עד שנעשה רשע למעלה. שוטר הכוונה פרנס, כן? שוטר אחראי, אחראי על משרה, אז הוא צריך להיות רשע למעלה. אז יוסף, ככה כתוב. ויעבץ מיד מקשה שם בהגאות שלו, הרי חז"ל אמרו שאדם עולה לגדולה, מוכלים לו עוונותיו, נכון? לא משנה למה, אבל זה המצב, שהם מוכלים לו על עוונותיו, אולי בגלל הטרדת שהולכים להיות לו... נוסיף לו על עוונותיו. לא, טרדות, כאילו, נמכר. אומרים שהגיא ועד העדה החרדית, הרב מנחת יצחק, כשהוא נהיה גיא ועד, הוא רצה לברך שהחיינו. היה לו דיון גדול. הוא כתב באיזו תשובה ארוכה, אם צריך לברך שהחיינו או לא. אבל אחרי שמשהו עבר, שלא היה לו זמן לנשום, הוא אמר, זה עבדות, זה מה שהחיינו. אומר, שם הייתי על המנוחה והנחלה, ישב למד. פה היה להיות אחראי על כשרות, הוא הרים את כל הכשרות של העדה החרדית, לפני שהוא הגיע, תשל"ז, על הפנים היה הכשרות. דרך חרדית, לא היה לחשוב טוב פעם. כשהוא הגיע, הפך, עשה מהפכה, הוא עשה את הכל. כן, ממש. הפך את המערכת לגמרי ושלט על הכל. עשה מה שצריך לעשות. בקיצור, מה אומר? הגמרא מודיע שם שרצה למנות אותם, אמר, אמרו לו, הם לא רוצים, אמר, שרה נותן לכם עבדות. עבדות נותן לכם, נגמר מועד קטן, יפה. מועד קטן. אני חושב דווקא פי, כן? עבדות נותן לכם, זה לא שררה. בטח, וזה מה שכתוב, אוי לרבנות שמקברת את בעליה, והנה יוסף מת ראשון מכל האחים, כפשוטו. לא פשוט, וזה גם ככה פיזית ברבנות גם. לא דווקא רבנות. כן, זה משרה ציבורית. משררה, כן. כן, בוא נמשיך. אם כן, לא פשוט. אז אם כן, זה מה שאומר פה, ולא היה ברשע, שהרי יוסף מלך היה. אז אומר, יוסף, יש לו כאן, אמרת, שאין אדם עולה לגדולה, אלא אם כן נעשה רשע למעלה. אז אם כן, לפי החז"ל הזה, שככה מביא הרמב״ם, וגם מביא איתו בעל הטורים בפרשת במדבר, אז אם כן, יש חשש שיוסף רשע, כאילו, וזה אומר לי, תשמע חידוש, לא? לא היה בו רשע, שהרי יוסף מלך היה, עלה לגדולה, ואפילו אחי היה צדיק. אבל עדיין זה לא מיישב כאן על שאר האחים, אבל אנחנו צריכים להתמקד על החז"ל הזה. איך מסתדרים עם החז"ל הזה? בעל הטורים כותב את זה בפרשות במדבר, ואתה הפקד את הלוויים. אומר במסורה, הפקד עליו רשע. זה מה שאמרו חז"ל, אין אדם נעשה שוטר למטה, אם כן נעשה רשע למעלה. אז גם על הלוויים נאמר הדבר הזה. איך יכול להיות? אז המעריד מבעלז אמר פירוש נפלא. אומר ככה,
אומר יש לך כף מוזניים, נכון? ככה חזל אומרים, לעולם יראה אדם עצמו חציו חייך וחציו זכאי. זאת אומרת, יש לך כף מוזניים. ברגע שקו הזכויות יורדים, אז הוא צדיק. ברגע שקו הזכויות השני יורד, אז הוא רשע. מה קורה אם הקף זכויות יורדים? מה קורה לקף הרשע של הרשע עולה למעלה? נכון? אם הקף של הרשע עולה למעלה וקף הזכויות למטה, וזה הפירוש, אין אדם נעשה שוטר למטה אליהם, כן, מוכלים להבונותיו, ואז הקף של הרשע שלו נעשה רשע מלמעלה, הקף של הרשע שלו למעלה למעלה. מה? פירוש מדהים. אנחנו מנסים למצוא בפוסקים מושג בזה, מה עושים? אז יש בזה בשוט, סבא מדבר בזה בהערות על שוט ינתו. בשוט ינתו, הרב יצחק ניסים, בחלק יורד יעל סימן ת' ז', הוא התחבט בזה והוא מנסה למצוא פתרון. שרצים מהרב, זה משהו אחר, זה גם משה רבנו. שרצים. זה לא הוא השם, אבל שרצים זה בחינות. כמו משה רבנו שהוא בא מהעריות, דוגמה. כאילו לא שהוא, אם הוא עצמו שרץ, אז אתה רוצה להגיד לי שתדבר יותר ברור. אין ממנים, אלא אם כן הוא שרץ. לא, לא מדבר ככה. יש קופה של שרצים אחריו, למה? כדי שאם יגבע את ליבו, יגידו לו, מאיפה באת? כן. שם ירחם. עולם השקר, אותי האמת נהדרת, צריך להתחזק, צריך להתחזק. לא משנה, אתה תהיה עם האמת, והכל בסדר. לא צריך להיגרר אחר השקר, להתנזר מהשקר. כן? זה אומר, הרב סבא אז שולח לשוט הרווז, שסימן כון, ביבי עומר חלק ת', סימן קוף ג', יש שם הערות על התשובות של הרב יצחק ניסים. אחד מהערות זה זה. הוא אומר, עיין בשוט הרווז. פתחתי את זה, שוט הרווז, סימן קוף למדי, הוא מתרץ את זה ואומר ככה. אומר, הגמרא במסכת יומה כף ב' אומרת, כיוון שמתמנה אדם על פנס על הציבור, מתעשר. מאיפה לומדים את זה? כתוב, והפקדם אצל שאול, והפקדם בבזק, בהתחלה. ואחר כך, והפקדם בתלאים. אחר כך, בתלאים. זה הלכה למעשה, כתוב שצריך... להעשיר אותו משל ציבור. כתוב שצריך להעשיר אותו משל ציבור. כן. יש תשובת התשבץ, אומר שכל תלמיד חכם צריך להעשיר אותו משל ציבור. כך אומר, מביא אותו הרב אור לציון בהלכות מתנות לאביונים בפורים. שכל תלמיד חכם אפשר לתת לו כסף אפילו שיש לו. למה? מה עשרות? להעשיר אותו משל ציבור. כך אומר, שאדם שאין נבואה ניתנת אלא למישהו עשיר. הוא אומר, מה הקשר עשיר? נבואה, עשיר, מה אתה מדבר איתי? זה גם את הנבואה קונים בכסף, מה העניינים? אומר שיהיה לו מעמד לדיבור, כדי שהוא יהיה, יוכל לדבר, אם הוא יהיה עני, כן, זה כלפי הציבור, לא כלפי עצמו. ככה, שלא יצטרך את טובות הציבור וכדומה. איך המהרש"ם, מספר המהרש"ם הפוסק האחרון, הוא כותב, הוא היה, כל הרבנים, בדרך כלל, זה אנשים שאין להם מה לחיות, והוא מתמסר לרבנות שיהיה לו מה לחיות, כי זה פרנסה, נכון? הקהילה מממנת אותו, מפרנסת אותו, והוא, אני ככה משעובד לקהילה. מה קורה? שהרבנים כפופים לראשי הקהל. כמה שלא תרצה, זה קורה במידה מסוימת. כמה שתהיה אמיתי, וכמה שלא תלך אחרי השקר, כמו שאומרים, אתה במידה מסוימת כפוף אחרי ראשי הקהל. ואמר שם היה שגור הלשונו, מי ייתן והייתי כמו הרב ישועות יעקב. הרב ישועות יעקב היה עשיר גדול, והיה רב בחינם, ולא כפוף לאף אחד. הקהילה לא שילמה לו משכורת, הוא עשה מה שהוא רוצה. לא היה לו שום איזה לחצים מהמצב. ברגע שאתה מקבל כאן משהו, אתה כפוף למערכת, ואתה כפוף. למשל, נביא דוגמה חיה, ממש, הלכה למעשה. כל אדם שמקבל משכורת מהמדינה, אסור לו להביע דעה שאסור להתגייס לצבא. אסור לו, ואם לא, ואוי ואבוי אם הוא יגיד את זה. בהחלט, יש פה דמוקרטיה, נכון? אוי ואבוי אם אתה תצייץ בכיוון הזה. ומזהירים אותך, או יש לך איזה תוכנית ברדיו או משהו. אוי ואבוי אם אתה מדבר על זה. מי זה? לא, בא נראה או בא נמצא. אתה לא תדרוך פה יותר. לא יראו אותך, לא ישמעו אותך. בכנסת מותר להגיד מה שהם רוצים. כן.
זה מציאות, נו, כאילו זה מדינה דמוקרטית, כאילו, אתה חייב, כן. שתפו אותו עכשיו, איזה שטיפה עשו לו. זה עולם השקר, סתם עזוב אותך, הכל שטויות. סגור את הרדיו, תחיה טוב. ברוך אתה אדוני, אלוהינו מלך העולם, שהכל נהיה בדברו. מי? הרב סופר אמר ככה, הרב סופר אמר דבר מאוד אמיתי. כל דבר חשוב אתה תדע, אבל אתה לא תהיה מהעשר הראשונים. זה רק ההבדל. ממש ככה. אני לא שומע רדיו, אני שמעתי. מה, אתה תדע, דבר טוב יודעים, אל תדאג. רק זה שאלה של זמן, אז אתה לא תהיה מהעשר הראשונים. מקסימום תלך למקווה ואומרים, כאילו. טוב. שם ודאי תדאג. אוקיי. בקיצור חוזים לעניינים, חבר'ה, אז כמן שהתמנה להם פנס על הציבור מתעשר. ובספר מעשה רוקח על התורה כותב בפרשת ראה, כשידוע זה מובא בקדמונים, שכל דבר שפה בעולם הזה זה לפי א' ב' ג', ולמעלה זה תשרק. הכל למעלה מתחיל מתשרק, שם זה סדר, מלמעלה זה יורד בהפוך, בתשרק, ופה זה עולה מא' ב'. תף, שין, רש, קוף, כן, תשרק. אז אומר, זה אור ישר ואור חוזר, כן? אז פה בעולם הזה זה לפי הסדר, ושמה זה הפוך. יוצא שאושר, המילים אושר, עין, שין, רש, בהפוך זה רשע. זהו, אין אדם נעשה למטה פרנס, אז מה אמרנו? מתעשר, נכון? על אושר מלמעלה זה רשע. מלמטה זה אושר, מלמעלה זה רשע. ממש מעניין, נכון? זה פירוש אחד, אבל אחר כך הוא אומר לא. יש לנו גמרא בסנהדרין דף קוף ג' עמוד ב', כיוון שנעשה אדם רש מלמטה, נעשה רש מלמעלה. מה הפירוש? הוא גרס נעשה רשע מלמעלה, זה היותר נכון. זה הגרסה כנראה שהייתה לו בשס. לרמב״ם ולבעל התורים. אומרים את זה בשם חז"ל, כאילו זה פשוט לך. אומר, זה כנראה הייתה כאן הגרסה. אין אדם נעשה, כיוון שנעשה אדם רש מלמטה, נעשה רשע מלמעלה. זה גם יש בזה משהו. עכשיו צריך להבין את זה. או, מצאנו מקום. אבל זה סותר, מצד שני אומרים אוכלים עוונותיו. זה מה שמובא מהחתם סופר על, על מרדכי היהודי, ורצוי לרוב אחיו, רוב אחיו, ולא לכל אחיו. למה? אז זה בגלל שהוא היה... נשנה ממלך, פרשו ממנו סנהדרין. למה? הוא משנה ממלך. מה, הוא לא עשה דבר נכון? הוא לא צריך להיות? כל הוא היה צריך להוציא, להביא. הציל את המצב, השתלט על המערכת, ככה שיהיה לישראל טוב שם, מה יש? אומר, הרי הוא בסך הכל עכשיו התחיל להתבטל מתורה. מרדכי חי הרבה מאות שנים, כן? כן, כן. לפשט הדברים של רש"י, כן, הוא חי, לא, היה 300 לפחות. הוא היה עד החשמונאים. עד החשמונאים, איפה אתה יודע את המחיר, את המספר? מה? לא, אז לעשות חשבונות, אני... הוא היה עד החשמונאים, עד החשמונאים הוא היה. גם הסבא שלו האריך ימים הרבה. יש גמרא ביומא, לא ביומא, בזבחים, במנחות, דף, במנחות שמה, מרדכי, נמצא את זה. מנחות. הוא חי הרבה, מאות שנים הוא חי. לפי מאן דאמר אחד, כן? יש מחלוקת רש"י בתוספות שם, אם זה אותו מרדכי או לא. שנייה. לא, סיפורים, אחרי זה מהתחלה זה סיפורים. אין דברים כאלה. למה היום לא רואים את זה? ככה. כי גם לא רואים 120, אני רוצה, ביום אב, נדיר שאדם חי הרבה. איפה זה היה? קראת ביטוח לאומי, אבל... מה אמרנו? מגילה. בוא נמשיך. אז אם כן, מה אמרתי? רצו לרוב אחד. אומר חתם סופר, מה גרם לו, כן? מה גרם לו, למי? למרדכי, לעזוב את הלימוד, להתעסק בצורכי ציבור. זה, ראו בזה חסרון, שהלימוד שלו לא מספיק טוב. אם הלימוד שלו היה מספיק טוב, הוא לא צריך להתעסק בצורכי ציבור. בזה שהוא התעסק בצורכי ציבור, רצוי לרוב אחד. ככה מובן מהחתם סופר. גמרא במנחות סמך ד' עמוד ב', שהיה חירש אילם, שהיה לו דעת,
הוא היה רומז דברים, והם לא היו מבינים אותו, עד שבא מרדכי בלשן, והוא היה מסביר להם, יודע בשבעים לשון, וגם היה מבין את הרמזים שלהם. אז זה, אז יש שם רש"י ותוספות, אם זה היה אותו אחד או לא היה אותו אחד. כן? בשביל הדברים זה היה אותו אחד. עד החשמונאים באיך הוא היה. כן, זה היה חשוב שם. אבל גם האבא שלו והסבא שלו גם העריכו ימים. גם מי שם? טוב, עכשיו אנחנו לא בפורים. יאללה. ממשיכים. למה? שמעי העריך ימים בן יאיר, בן שמעי. היה שם גם מישהו שהעריך ימים הרבה מאוד. עם המלך, כן, אבל שמעי בן גרה, הוא לא העריך, עד שלמה המלך הוא חי. ושמעי בן גרה, איך היה החישוב? בן יאיר, בן שמעי, בן קיש. כן, יאיר העריך ימים הרבה. שמעי בן גרה הרג אותו שלמה? יאיר הרג אותו שלמה. שמעי בן גרה הרג אותו שלמה. יאיר, הבן שלו, כן, מוליד את מרדכי. אז כמה שנים הוא חי? אז תחלק את השנים. כן. אז יאיר העריך ימים איזה 200-300, והבן שלו 200-300. אתה לקחת את הכל על מרדכי. תחלק את זה לאבא שלו קצת, והכל. תתאזן עם החשבון. במקום לתת לאחד 500. זה 300 וזה 300. בסדר? ויותר נורמלי, להגיד 300 זה עוד סביר. היינו רבי יוחנן, היו חבר'ה, הרבה פרידה, היו חבר'ה 300. כן, חיי הרבה, כן. בואו נחזור לעניינים. אז זהו, אז לכן, בזה שהוא, זהו, אין אדם נעשה רש, כמו שנעשה אדם רש למטה, נעשה אחראי, נעשה רשע למעלה. לקחו ממנו את הלימוד, זה כבר, הוא לא לומד אותו דבר. אז אם באמת הלימוד שלו היה טוב, הקדוש ברוך הוא היה לו עונג מהלימוד שלו, אולי היה נותן את זה לאחרים, כמו שאומרים. בזה שנתנו צורכי ציבור לאדם מסוים, סימן שיש בזה חסרון. זה ככה מסביר החתם סופר. זה הפירוש, כמה שנעשה אדם רש למטה, נעשה רשע למעלה. כאילו, מתעסק בצורכי ציבור, פחות לומד. אם פחות לומדים, אז אם כן, ממילא, הקדוש ברוך הוא הוריד לו אותו מהלימוד. כן? במידה מסוימת, ככה מסתכלים על זה. בסדר? זהו. אותו דבר, יש לנו, אני מספר סיפור לא בתור פרשנות, בלי שום פרשנות, כמו דברים כהווייתם. שראיתי, אני בשבת חתן של אחותי הגדולה, היה בשעת תשמ"ט. ובשבת הגיע, אז שתי הסבות הגיעו, הרב עמרם אזולאי והסבא הרב עובדיה. מוצאי שבת הם נפרדו זה מזה. ואני עומד באמצע, שומע אותם מדברים, ואני באמצע. וסבא הרב עובדיה אומר לרב אזולאי, אני לא הייתי אמור לבוא לפה. בשבילי הלימוד של ליל שבת יקר לי יותר מכל השבוע. אומר, זה הלימוד הכי טוב שלי, ואני לא אוותר על הליל שבת. אז לא הייתי אמור להגיע לפה. לא משנה שהוא בא עם זה חבילה של ספרים, זה לא שהוא לא למד. אבל כך הוא אמר, לא הייתי רוצה לבוא. אבל אמר, שהיות שאני ידעתי שאתה פה, והוא אמר לו, אתה זכית שאין עלי הראש שלך צורכי ציבור, רציתי ליהנות מזיו השכינה להיות במחיצתך. כך הוא אמר לו. הוא אומר, אתה זכית שאין לך צורכי ציבור. אתה רואה מה השאיפה שלו. אני אמרתי מההתחלה שאין לי פרשנות. אני לא אמרתי שאני באתי להגיד פרשנות, אני ידעתי שיהיה לך פרשנות, אז השארתי לך אותה. בסדר? אני אמר לך מה ששמעתי. פרשנות זה כבר עניין אישי. בסדר? זה הבעיה הגדולה בתורת הבית בהתחלה, חלק ב'. כל השנים היה לסבא את הבעיה הזאת. או לשבת ללמוד ולכתוב ספרים, או לתת שיעורים. זה הולך על החשבון. והיה מפריע לו, וזה הבן ישחי אמר לו, מזה ומזה אל תנח ידיך, נכון? זה באמת מחלוקת, ובספר הפרי מגדים ראיתי מדבר בזה, בשושנת העמקים, והוא חולק על זה. והוא אומר, אני כבר לא זוכר, אני חושב שהוא אומר שישב אדם יישב וילמד רק. כן, אני לא זוכר בדיוק, הוא מכריע את ה... קיצור, זה מחלוקת גדולה בעניין הזה. ומה יש לך יותר מזה, שהבן איש חי היה כזה. הבן איש חי, הוא היה כמעט ולא יוצא לעם. היה ארבע תענית דורש, היה דורש בשבת, זהו, כאילו, לא היה לו זה, הוא כל היום שלומד ואפילו לא למד בישיבה.
חכמי הישיבה ישולחים לו שאלות, הוא לא למד עם הישיבה. הוא למד לבד כזה. הוא היה, הוא גדל לבד. לכן היה לו זמן לחבר ספרים, אה? קבלת קהל היה היום. כן? מי המחר? לא יודע. איך תדע? הוא היה סגור עם עצמו, לא לימד תלמידים. הוא לא לימד הרבה, הוא לא לימד הרבה תלמידים. וזה הרב יהושע שרבני, עליו השלום אמר, שהוא חזר בגלגול אצל הרב יהודה צדקה. ולכן הרב יהודה צדקה לימד תלמידים כל החיים שלו. עד 40 יום לפני מותו, לימד עוד תלמידים. הוא אומר, בגלל שהוא לא הבן איש חי, לא לימד תלמידים, החזירו אותו אצל הרב יהודה צדקה. והוא היה קורא לרב יהודה צדקה הניצוץ. ככה הוא היה קורא לו. ועכשיו מובן הסיפור בתארת הבית. שסבא, הסיפור היה ככה. אני שמעתי את הסיפור מהרב יהודה צדקה, לא מסבא, מהרב יהודה צדקה. סבא על הבוקר נסע לרב יהודה צדקה, במיוחד לספר לו את החלום. כן? לפי הנוסחה של הרב יהודה צדקה, שמע את החלום, הסיפור הוא ככה. הוא שאל אותו, מה אתה עושה? אז הוא ראה לו את החיבורים שלו, ראה לו את יביע עומר. ואז הוא אומר לו, ומה עוד אתה עושה? הוא אומר לו, אני מסתובב מקום למקום, יחד עם הבן דוד שלך, הרב יהודה צדקה ומלמד. ומזה הוא שמח. כאילו הרב יהודה צדקה קיבל דרשת שלום מהבן איש חי. זה מה היה המשמעות פה. כשהוא אמר לו, אני הולך עם הרב יהודה צדקה ממקום למקום ללמד, אז הוא אור עיניו, ואמר לו, זה דבר גדול. כאילו, זה היה דרשת שלום לבן איש חי לרב יהודה צדקה. זה החלום שהוא סיפר לו, ועל זה הוא נסע במיוחד אליו לספר לו את זה. כן? בתארת הבית זה לא מובן. כמו שהם מקדים אותו, בכל מקום. הרב חידה, בסוף ימיו גם הסתגר, לא יצא ולא בא וחיבר את החיבורים שלו. גם היה ככה הסיפור. החידה, בסוף ימיו הלך לליבורנו. למה? הוא היה צריך להיות רב ראשי לישראל, נתנו לו להיות רב ראשי, הוא לא רצה. הוא נסע לליבורנו, הסתגר שם, הוא רק היה דורש בארבע שבתות גם כן, וככה הוא הספיק לכתוב את כל החיבורים שלו. איך אפשר להספיק? אין מה לעשות. כאילו, צריך לכתוב. אמר, הכל ילך לאיבוד, זה לא זה, זה היה צריך לערוך את זה וזה. וככה זה עבד. זה נושא בעייתי, כללי, איך להסתכל על החיים. יש כאלה אומרים לך, עיקר זה הנשמות. תשקיע בעם ישראל, תעזור להם, זה ספרים, תורה, זה סתם, זה שולי לעומת זה. עיקר זה להשקיע במצב. כן, זה השאלה. מה רוצים? לא, הם מזלזלים בזה, זה עוד עניין. הוא התחרט על זה. לא, זה עניין אחר. אבל הם לא אחזו מהכתיבה בכלל. מזלזלים בזה. פעם הרב עובדיה אמר בשיעור, אני מקבל אנשים, מברך חול המועד סוכות פסח. הוא אומר, השנה אני לא רוצה שאף אחד יקבל ואני לא בא. אני מברך אתכם כבר פה, כי אני... תמיד הוא אמר, הוא היה אומר... ככה הוא אמר, ישר מארץ. תמיד הוא היה אומר ככה. אבל יותר מזה, הוא היה אומר, קבלת קהל, הוא היה מכריז ביסדים, יהיה קבלת פני רבו ברגל ביום זה וזה. אבל מי שיכול לבוא, שלא יבוא. איך היה? כן. זה לא, זה טרחה גדולה, לא מחפשים הרבנים את זה, זה לא... זה, זה... איפה אנחנו בתמונה פה, הרב? כן. כמה שאדם יודע יותר ללמוד, יודע כמה שיש רובדים יותר עמוקים וכמה חסר לנו. כן. אם סבא היה עוד 100 שנה, היה לו הרבה עוד מה ללמוד. אין לתורה סוף. זה לא דבר ש... זה רובד, זה מתחת לרובד. יש דבר שהוא לא למד. חכם יגאל אמר דבר אחר, אולי כבוד... היה לו מה ללמוד, אל תדאג. חמי ג'י סיפר לנו משהו, אולי כבודו לא שמע, שהרב יצחק היה בחוץ לארץ, הוא עלה למטוס, הביאו לו זרח תחס ואחרי בטוניס. אמרו לו, זה זרח של רבה של כדור הארץ. לא שמע את זה, הרב יצחק סיפר. זרח של מה? זרח פרחים הביאו לרב יצחק, שאמרו לו, זה זרח פרחים של רבה של כדור הארץ, שהביא למראה. חכם אינג'אן אמר שהרב יצחק היה בחוץ לארץ. מי הביא לו? רבה של כדור הארץ? מה זה? בחוץ לארץ בטוניס. כן. הקהילה שם הביאו לו זר פרחים שלו למטוס. אמרו לו זר פרחים לרבה של כדור הארץ. אה. אז זה מה הוא שהוא עשה כמו נו יביא. ברוך השם. לא. כן, בסדר, אבל כי הם לא חזו מזה, זה היה, ודאי שהוא יצטער, אבל זה לא חזו מזה. נחזור לעניין, אותו דבר היה רבי מלובביץ'. רבי מלובביץ', לפני שנהיה אדמו"ר, הוא תכנן לחבר ספרים.
וכתב הרבה, והתעסק בלימוד, שנהיה אדמור, ויחסית זה כאילו יפסיק מזה, התוכנית שלו נגנזו, למה? בגלל כל הזמן, צורכי ציבור, צורכי קהל, נעזור לאנשים, והמצב היום מצב חירום, המצב בעולם, ביהדות, זה מצב חירום, אתה תשב תלמד, ומה יהיה עם העם? המצב עם העם לא פשוט בכלל. אמר לי הבן של הרב מרדכי אליהו, הרב יוסף, אומר, עד שהאבא שלו נהיה רב ראשי, הוא היה יושב כותב. מישהו נהיה רב ראשי, נגמר רק, אולי היה לו זמן לכתוב אף פעם. הוא אומר, הוא היה כותב על הברך בנסיעות ככה, ראשי פרקים, וזה הדפים האלה שיש. וזה הספרים שיש היום ומנסים להוציא, זה מה שיש. הוא אומר, מישהו נהיה רב ראשי, הוא היה חוזר ב-10-11 בלילה מאירועי, מכל מיני הזמנות שמזמינים אותו, תדבר פה, תדבר שם, וזה וזה, ובדרך הוא כותב על האוטו פה ושם, ושלום על ישראל. כתבי לפני זה, מה שכן הוא כתב, היה כתב, כן, אבל אחרי זה, זהו. יש לך אולי יותר מידע, אני שמעתי שהרב היה צעיר, הרב עובד איזה צעד היה צעיר, אבל צעיר מאל ממש 10, 11, 12, הוא היה כותב, הוא היה חותם למטה הראשון לציון. לא יודע. אני שמעתי, אני לא יודע, הרב יודע מזה משהו או שלא יודע? הרב נפסק סיפר. יש לו מחברת שכותב שם הרב הראשי לישראל. פעם אחת כתוב משהו כזה, לא יותר מזה. לא שתמידים כסדרה. בסדר. כן. אחר כך הוא אמר, שמעתי איתו שאומר את זה, שהוא מתחרט שהוא שמע לרב אלישיב ללכת לרבנות הראשית. כן. זה היה ביטול תורה גדול מאוד. מבחינתו זה השנים הכי פחות שהוא הוציא ספרים. השנים. בסדר, יש כי... אין לנו, לא אמרת לך כלום, אמרת לך שוב, עוד פרשנות שלך, תגיד מה שאתה רוצה. זה סך הכל, זה היה לו ירידה בלימוד במידה מסוימת בגלל זה. כל משוגע, כל חמור, מגיע, צריך ללכת אליו, לעלות, לעלות, זה לא פשוט. זה, כן, היה להם אהבת התורה, רצו ללמוד, לא חיפשו אירועים במצלמות. זה לא פשוט. כן? נחזור לעניינים. אז זהו, עכשיו עוד פירוש ברש"י. אומר שולי הברשא, שהרי יוסף מלך היה, מה הקשר? אומר בספר גן רווה, פירוש נפלא. אומר, הרי ראינו במעם לועז שהביא לנו, מעם לועז? שהביא שכל האחים ששמעו את החלומות של יוסף, התעצבנו, כעסו. הלוך תמלוך עלינו, אם משול תמשול בנו, נכון? והיחיד ששמח מהחלומות, מי זה היה? ראובן. למה? הוא חשב שבגלל החטא שלו שבלבל את צורי אביו, הוא נאבד ויצא בכלל השבטים. הוא איבד, איבד חלק מהשבטים. בזה שהוא שמע ש-11, יש פה 11 משתחווים, הוא שמח, כולל אותו. ולכן הוא הכיר לו טובה, ולכן, וישמע ראובן ויצילהו מידם. אומר, למה עשה את זה? בגלל הדבר הזה שהוא הכיר לו טובה לחלומות. כולם התעצבנו מהחלומות? והוא שמח לשמוע את החלומות. אז הוא אומר לך, מי אמר שהחלומות האלה היו אמיתיים? זה חלומות, איך אומרים? איך הבעיה אומר? כן. אומר, חלומות, זה מרורי ליבו של אדם. ומה שלא, זה איזה שד אמר לך באוזר. כן, מה חלומות? מה חלומה? אתה בונה על חלום. אומר לך, לא. אומר, שהרי יוסף מלך היה, והתקיים החלום. אז אם התקיים החלום, הסימן שכל האחים צדיקים, כולל ראובן. זה אומר שאין ברשע, שהרי יוסף מלך היה. לא תגיד שזה סתם חלום, זה חלום אמיתי, התקיים, נבואה לכל דבר. אם זה נבואה לכל דבר, אז אם כן, מובן שמה שהוא אומר את הדבר הזה, כן? זה פירוש יפה מאוד של הרב, יש ספר גן נווה. רווה, גן רווה, כן. רגע אחד, נו. תגיד, אני ראיתי כאן השבוע, כן, כן. כתוב שם שיעקב סיכל את ידיו. נגיע, כן, דבר, יאללה, נתחיל, כן. סיכל את ידיו. סיכל את ידיו, למעשה כאן, אז דיברנו שבוע שעבר, אמרנו, אחרי כן דיברו אחד איתו. אמרנו, מה זה דיבור? דבר קשה שאמרו לו, אתה השם מה שמחרנו אותך וכו' וכו'. זה מה שבחרי החל דיבור אחד איתו. עכשיו, השבוע פרשה, אני רוצה את החידור, שמה, שהוא סיכן את ידיו, יעקב הירה בעיניו של יוסף,
אז הוא רצה להפוך, אבל כאן יש כאן רמז שהוא באיזשהו מקום, מה שעשה יעקב, שיפלה אותו כלפי האחים שלו, זה לא נכון, לא טוב. נכון. קראת יוסף שהוא אמר, ויראה בעיניו, הוא שם את הראש, תשים זה הגדול וזה הקטן, כלומר כאילו רובן להם הגיע לו את ה... זה מה שעשת הבעיה, זה מה הדברים האלה. בוא נלמד את זה. זה כל דבר, זה יש בזה עריכות. בוא נראה. בוא נראה. עכשיו אומר, ואז אומר לו, ואומר יעקב אל יוסף, אל שדי נראה לבוז ואת זקנה ואיך אותי. ויאמר אליי, אני מפריך בירביתיך. ומתתיך לי קל עמים. ואתה שני בניך, ודיוך וצפצם בניך, מצמה לי, מפעמים ונשק רובן ושימון יולי. אומר המדרש, זו אותו גימטריה, מכאן לגימטריה מן התורה. ראובן ושמעון, גימטריה, מפרים ומנשה. למה? לא, במידה... כאילו, כאילו, אבל זה לא ממש. זה לא ממש כאילו. כן, כמו שלמדנו מאריזל, שאריזל אומר שראובן ומנשה היו צריכים להיוולד מבלהה באותו לילה שבלבל את צוי אביו, ראובן, ואז הוא שלח אותם ליוסף, ולכן ראובן לא חותם. למה? כי עד איזה תקנה. וכן אפרים ומנשה כראובן ושמעון יולי, שהיו צריכים להיות שבטי אי העדות לישראל, היו צריכים להיות 15, שהיה צריך להיות מנשה ואפרים ליעקב, ועוד דינה הייתה צריכה להיות בן. סתם הפכו אותה לבת. היה צריך להיות 15 שבטים. שבטי יד יוטי ישראל. אבל כל זה היה 17 שנה לפני, 15 שנה לפני. בסדר. בכל אנשים בלהה אפילו יותר. אז מה? מה הבעיה שלך? הכל בסדר. זה אומר שהם מקבלים שתי חלקים בארץ ישראל. ומלדתך שבט אחריהם לך יהיו השם חיקומתם. רק הם יחשבו כשבטים. השאר לא. ואני בברים פדם מתה עליי רחל. נשאלת השאלה מה קשר הדברים? ואני מברים מפדן לאפרים ומנשה כראובן ושמעון יולי. האם יש קשר או אין קשר? המפרשים פה והראשונים כבר עומדים על זה ומוצאים קשרים למה הקשר בין הדברים. אפרים ומנשה כראובן ושמעון יולי, ואני מברים מפדן מתה עליי רחל. אז יש לנו פירוש מאוד יפה של הרב הגדול, הרב מקור ברוך מוויז'ניץ. לרב הגדול אהבת ישראל מוויז'ניץ ארבעה בנים, והוא חילק את ה... חילק את החלקים, את החוכמה נתן לילד הזה. הרבי ברוך, סרט ויז'ניץ, מחיפה, זה הסבא של האדמו"ר הנוכחי. והוא היה גאון עצום, חכם גדול. והוא אמר פירוש נפלא פה, ממש פירוש, אפלה ופלה של פירוש. הוא היה חתנו של הרב ארון מבלז. אומר ככה, אומר ש... אם כאן יוסף, יעקב נותן שתי חלקים בארץ ישראל ליוסף, נכון? נשאלת השאלה, מי הרשה לו? מה הפירוש מי הרשה לו? כאן יש חקירה גדולה, האם ארץ ישראל זה הבטחה לשבטים לעבוד, או שזה היה קניין פיזי שלהם? אם זה רק הבטחה, אין לך סמכות, זה דבר שלא בא לעולם. זה לא בידיים שלך שאתה תצליח לשנות ולעשות פה דברים בירושה. כסף שלא שלך, דבר שאתה עתיד לקבל ולא שלך, אין לך אפשרות וסמכות לשנות אותו. רק אם זה שלך וקיבלת אותו, יש לך אפשרות לחלק אותו. באופן מסוים. אז אם כן, כאן, אם ארץ ישראל לא הייתה שייכת לאבות, איך יעקב אבינו עושה מעשה שכזה, והוא מחלק מתנות ומחליט שאפרים ומנשה יקבלו שתי חלקים בארץ ישראל. על זה עונה לי ואומר, ואני בבואי מפדן, מתה עליי רחל. מה הקשר? אומר, למה רחל מתה? כי יעקב אבינו עבר על הנדר, נכון? נשאלת השאלה, למה הוא עבר על הנדר? מה הוא אמר בנדר? שבפרשת ויצא, אם יהיה אלוהים עומדי, ושמרני בדרך הזה אשר נוכל הולך, לכם לחוב וקדוש, ושבתי בשלום אל בית אבי. הוא ראה שהצ'ק פתוח, 20 שנה עובד יפה. לא סוגרים צ'ק כזה מהר, נכון? הוא החליט להסתובב, לא להגיע לאבא שלו, הסתובב בדרך שנתיים, משך את הדרך. ואז אומר לך לא קיימת את הנדר, אומר למה אני חייב קיים את הנדר? אמרתי, מה אמרתי? שאני שבתי בשלום, הבית אבי, לא באתי לבית, לא, הוא לא בא לאבא שלו בשביל זה, התנער מלהגיע לבית של אבא שלו, למה? לא לסגור את הצ'ק. מה התשובה? יעקב אבינו לא ידע שארץ ישראל שייכת לאבות פיזית ממש. זה לא הבטחה, זה היה שלהם ממש. וזה היה שלהם ממש, אז ברגע שהוא נכנס לארץ ישראל זה נקרא בית אבא. הוא לא צריך להגיע לחברון, לבית של אבא שלו, לדפוק בדלת, שלום אבא, הגעתי. בזה שהוא נכנס לארץ ישראל, זה נקרא ושבתי בשלום אל בית אבי, ולכן רחל מתה.
מכאן ראיה שארץ ישראל הייתה שייכת לאבות ממש פיזית ולא הבטחה. ולכן אני יכול לתת לראובן ושמעון, לפעמים הוא מנשק ראובן ושמעון יהודי. פירוש אף לבפלה ממש, כן? בסדר? זה דיון גדול ב... מה? זה כמה סיבות. זאת אומרת ככה, ננתח את הדברים. הקדוש ברוך הוא, אל אמונה ואין עוול צדיק וישר הוא. מה הפירוש? פירוש שאדם, הקדוש ברוך הוא לא מעניש בן אדם אם זה לא מגיע לו מכל הכיוונים ובכל הצורות. זאת אומרת, אם אחד מהצדדים לא מגיע לו, הוא לא יקבל את העונש. רחל מתה, היא אישית בגלל שהיא גנבה תרפים לאבא שלה. אבל למה זה מגיע ליעקב? אם ליעקב זה לא היה מגיע, היא לא הייתה מתה. אם זה קרה ליעקב, זה בגלל שהוא עבר על הנדר. צריך שכל אחד בתמונה יהיה לו אשמה. ברגע שאחד אין לו אשמה, בזכות זה האדם חי. כן? וזה מה שמובא בקנה לך חבר. מה זהו? קנה לך חבר. הכוונה שאדם צריך שלו חברים טובים. שבזכות החברים הטובים, בזכות זה... הוא יזכה ויהיה לו טוב. למה? כי לא מגיע לחברים הטובים האלה שיהיה להם רע. מגיע להם רק טוב. כי הם אנשים צדיקים. אנשים צדיקים, בזכותם יהיה לו טוב. כן? בסדר? זה כלל גדול. ממשיכים. אחר כך אומר... וזה פירוש אחד. פירוש שני, אנחנו צריכים לראות פירוש שני. פירוש שני שיש לנו בזה, זה ככה. אומר, הראשונים עומדים על זה. מי? בבכור שור אומר ככה. מה הקשר בין קבורת רחל לאפרים ונשה קרובים שמעון יולי? אלא ככה אמר לו יעקב ליוסף. אני קברתי את רחל בדרך אפרת. כי ידעתי שאותו חלק יעלה לחלק בניה. וזהו כבודה להיות נקברת בחלק בניה, כמו שכתוב בשמואל, ונמצאת שני אנשים עם קבורת רחל בגבול בנימין בצלצח. ואם כבר הייתי קובר אותה במעת המכפלה, היא הייתה אורחת שמה. למה? כי החלק של יהודה, וזה לא נאה לה להיות בחלק של יהודה, להיקבר. לכן דווקא קברתי אותה שמה. ככה הוא מפרש הבחור שור. בסדר? זה ככה אומר הבכור שור, הוא מתרץ ככה את ההקשר הדברים, אומרים שצריך הקשר, כן? עוד אומר, כן, ככה, הנושא הזה של קבורת רחל, איפה זה ב... זה בחלק של בנימין. זה לא היה ממש בחלק של בנימין, זה בחלק, מדברים בזה הרמב"ן ועוד הרבה, מדברים בזה בפרשת בשלח. הם אומרים ככה, שזה היה חלק, זה בדרך לחלק של בנימין. היא נקברה עליהם הדרך. היא ליד בית לחם, היא לא הכניסו אותה בית לחם שזה גם שייך ליהודה. אלא בדרך למשכן שלו. ובפלג יש בגבעה, שם המובא. בסיפור שמה, שהדרך של בית לחם, הדרך מוליך לשילו. הם הלכו, כל הפלגש בגבעה זה מה שהיה שמה, שהלכו לבנימין. אז הם עברו, הם היו מבית לחם, נכון? והלכו לשילו. ואז הם עברו, אז הדרך, היא על הדרך לבנימין, זה הכוונה. על הדרך לבנימין, זה הכוונה. לכן קבר אותה עליהם הדרך. עכשיו יעקב אבינו פה מתנצל ליעקב ואומר לו, אני עושה סיפור מקבורה במערת המכפלה. אני עושה ממך סיפור גדול, מבקש, תורח על זה. זה מעניין שהקדוש ברוך הוא הבטיח ליעקב את זה. אנוכי הלכה גם לא, אבל יעקב תורח בזה. למה? דרגת ההשתדלות, מעניין, נכון? כאילו, תצטדר, אל תדאג. הקדוש ברוך הוא אמר לך שאתה תחזור, לא צריך לעשות סיפור מזה. בכל זאת הוא עשה סיפור מזה. מעניין. הוא? מה? אתה אומר, כן, הוא יעלה, אבל אחרי שיצאו ממצרים, ובינתיים יהיו תחת גופו קינים ויעשו אותו אלו. זהו פחד. כן? או שככה נגיד. טוב, איך שיהיה, אז הוא מתנצל. אומר לו, קבורה במערת המכפלה היא דבר גדול. אני מבקש ממך את זה, ואני עושה מזה סיפור גדול, זה לא סתם דבר בעלמא.
ולכן בלב של יוסף קצת יש צביטה שאמא שלו לא זכתה לזה. לאה זכתה לזה ורחל לא זכתה לזה. ועל זה הוא אומר לו, הוא שם לו, לא רק שהוא לא עוזר לו, הוא שם לו מלח עליו צעים. הוא אומר, ואני מביאים פדן מתה עליי רחל. אף הפי שאני מצליח עליך לא יוכל לי לקבר בעץ כנען, לא כך עשיתי לאמך. שקברתי אותה בדרך. ומה? מה תגיד? אפילו לא קברתי אותה בעיר. תפחות תקבור אותה בעיר, מקום נורמלי. אומר לך, לא, בדרך. אומר, למה בדרך? אומר, מה תגיד? כשהעיר הייתה רחוקה, בית לחם? אומר לך, לא, מידת ארץ, 2000 אמה. אומר, תחום שבת היה, כלום, לקחת אותה לבית לחם, זה היה כלום. מה תגיד? היה גשם, י' בחשבן, י' א' חשבן, גשם, בלגן. אומר, אותה שנה לא ירד אף פעם גשם. הארץ הייתה כמו כברה, יבש, מהקיץ. אכלתי בקלות. מה? מה אומר? אומר ככה, לא, אני קורא מה כתוב. אומר, ולא תומה יקבו עליי גשמים ורחם ולקברון. עת גריד היה, שהארץ חלולה מנוקבת ככברה. לא, לא כתוב. לא כתוב, לא יודע, יש לך רשי אחר. אני קורא רשי, מה אני קורא? הלאה. אולי מקום אחר, לא פה לא. פה לא. בסדר? אה? לא הגיע הגשם. והגברה שם, ולא הלכתי אפילו, לא רק שלא למעט המכפלה, אפילו לא לבית לחם. למה? כי עתידים בניה לרדת בגלות ולמבוזר עדן, והם יעבו דרך לכם, ואז יתרחם מבקע על בניה, ואז יהיה את הישועה הגדולה, מה שהיה בסוף. נכון? ככה אנחנו רואים. אז נשאלת השאלה, אז מה הוא רוצה להגיד? נשאלת השאלה ככה. למה הוא שם לו מלח על הפצעים? תגיד לו, הוא כבר מפריע ליוסף למה רחל לא באת המכפלה. אתה עוד אומר לו, תשמע, אל תחשוב שהיה לי תירוצים. לא היה לי תירוצים. אכלתי בקלות ולא עשיתי את זה. אז תגיד, שיחשוב שהיה לך קשה. שתן לו, למה אתה מוסיף לו, איך אומרים, מלח על הפצעים? אם זה כבר מפריע לו, למה אתה צריך לעשות את זה? אלא יעקב, אלא יש דבר כזה שאדם לא רוצה, אז כבר כל הנסיבות קורות לעניין. אם אתה לא רוצה, אז יש הסברים, וכבר כל התירוצים מגיעים, אין בעיה להביא תירוצים. רק אתה לא רוצה. כמו, זה גמרא, הסבר נפלא, אבל גמרא בפרק הנזיקין עם איליש. איליש ישב בבית הסוהר. ואז באה בא יונה ואמרה לו, איליש ברח, איליש ברח. ואז אומר, ספר הדורות, רבי מביא אותו בקיבה איגר, שאיליש ידע שפת העופות. שואלים, אם הוא ידע שפת העופות, למה צריך לשאול את הגויים שהיה איתו, מה יונה אומרת? שאל את הגוי, מה יונה אומרת? והוא אמר לו, איליש ברח. אם אתה יודע שפת עופות, אז אתה שמעת, מה אתה צריך לשאול? אומר, אני לא ידעתי אם אני מדמיין או לא, שאדם, כאילו, הוא, מי זה הוא? איליש, היה בבית סוהר. מה משאלת לב שלו? יאללה, תבוא פה איזה יונה, תגיד לי לברוח. אז הוא מדמיין כבר, אתה כבר לא יודע מה האמת או לא. החל הוא שאל אדם צדדי, אומר לו את השני, שהוא ידע גם שפת העופות, מה היא אומרת? והוא אמר לו, איליש ברח, הוא לא אמר לו תברחו, הוא לא אמר לו דברים אחרים. השני אומר לו עליך, זה ודאי נכון, מובן? אבל כשזה אתה על עצמך, אתה לפעמים, משאלת לב שלך, אתה כבר מדמיין, אתה לא יודע אם זה בקיץ או בהלום, אבל זה כבר הופך להיות ככה. לפעמים זה קורה, אדם מחכה לאוטובוס, אבל מה זה דחוף? מקרה חירום, והוא חייב להגיע, אין מצב. אז הוא רואה קו, הוא מחכה למשל לקו 4, מגיע קו 11, הוא עולה עליו, הוא אומר, אני ראיתי 4, הוא אומר, מה, איך ראית? הוא אומר, כל כך הוא היה צריך את ה-4, הוא כבר דמיין שהיה כתוב 4, זה לא עזור לך כלום, זה מציאות. כשאדם צריך משהו דחוף, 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 כבר הדמיונות עובדים לא יעזור. כן, יפה. זה ככה, אז לכן גם פה, אומר יעקב, אל תחשוב שאני לא רציתי שהיא תקבר במעת המכפלה. אפילו אם היה לי תירוצים, איך זה פרשה? ואיש לך, יפה. אפילו אם היה לי תירוצים, לא היה לי תירוצים לתרץ אותה. אפילו אם הייתי צריך תירוצים, לא היה, הכל היה, כמו שאומרים, בכיף היה. ולא עשיתי את זה, למה? בשביל ש... היא אישה עקרת הבית. רבי מלובביץ' מסביר את זה יפה. אומר, כל התפקיד של האישה זה לבנים שלה. המסירות של האימא זה לבנים שלה. אישה עקרת הבית. כל החיים של האימא זה בשביל הילדים. ואם יגידו לרחל,
או את רוצה להיקבר במערת המכפלה בזכות הגדולה הזאת, פתח גן עדן, ולהיות עם יעקב כל הזמן, או להיות בדרך, אבל לדאוג לילדים, ובזכות זה היא הגאולה, היא הייתה בוחרת להיות בדרך ולדאוג לילדים. זה התפקיד של, של האמא עקרת הבית, ולכן עשיתי את רצונה. כאילו לא עשיתי פה דבר הפך מרצונה אלא את רצונה. עכשיו נקרא את הרש"י שם, בפרשת... כן, שאני בפרשת וישלח רש"י אומר ככה, אגדה, בזמן שהעץ חלום מכיר כברה, שהניר מצוי, מה זה ניר? חרישה מצויה, שמחכים לגשם, הסתיו עבר והשרב עדיין לא בא. מה זה השרב לא בא? מה זה השרב לא בא? לא מובן, נכון? צריך היום. קור? שרב זה קור? לא, לא, שאלה יפה מאוד. שרב לא הגיע. מה אתה אומר? רש"י לא כתוב על פי הדיבור. תסביר לי את השאלה. נסתכל נראה את זה, אם זה על פי הדיבור, מעניין. תודה רבה. מה? הפי הדיבור כבר תהיה שם, תודה רבה, כן. מה שהיא אומר, הפי הדיבור כבר תהיה שם. מה, מה? לפני גשם יש חום גדול. כן? מעניין. אולי זה מה שמתרץ את הזה, השרב לא בא, לפני הגשם זה. מעניין, לא, זו שאלה יפה מאוד. הלאה. אז זהו, אז זהו, זה מה שקרה כאן עם, עם רחל. אליבא דאמת, מה? כן, כן, הדיבור גילה לו שזה הרצון שלה. מה שכן, אנחנו עוד נתפוס ראש פה, ככה, שהייחוד של יעקב עם רחל הוא לא קיים כמעט. אמן. בזמן שבית המקדש קיים, היה ייחוד יעקב ורחל כל הזמן. המעמד, אריזל מעריך להסביר איך היה מעמד השכינה מבריאת העולם עד היום. בריאת העולם, איך היה השכינה, אחרי חטא אדם הראשון, איפה השכינה עמדה, איפה הנקבה רחל עמדה מול זה, כן? זה, ככה זה עובד. וכל עוד בית שני זה היה פחות מבית ראשון, פחות בקומה, בית ראשון זה היה קומה שלמה, ואחר כך זה הלך וירד, הלך וירד. בגלות, המצב הכי גרוע. מה זה המצב הכי גרוע? היא נמצאת עם יעקב רק בזמן התפילות, ולכן הלוואי שיתפלל אדם כל היום כולו. הם עומדים במעמד של פנים בפנים רק בזמן התפילות, 18, חוץ מזה לא. עכשיו, ביותר גרוע מזה, רחל עוזבת את מה? רחל, בשקיעת החמה, עוזבת את עולם האצילות בשלבים. שום דבר לא קורה בבת אחת, אין ירידות דרסטיות. היא עוזבת לאט לאט את האצילות ויורדת לתת שפע לחיצונים. וזהו, ותקום בעוד לילה, ותיתן טרף לביתה וחוק לנערותיה. ואז הקדוש ברוך הוא שואג שלוש משמרות. בהתחלת, שלוש משמרות, זה הגמרא, עכשיו למדנו במסכת ברכות. השאגות האלה זה על נתינת שפע לחיצונים. זה הרחל שיורדת לבריאה. והשיא שלו זה בחצות לילה. בחצות לילה זה השיא, שהיא נותנת להם את השפע הכי גדול, ולאט לאט על ידי התורה ומעשים טובים שאנחנו לומדים אחרי חצות, כן, אם מעלים את, עוזרים לרחל לעלות בחזרה לאצילות. והיא עולה רק בשחר. רק בשחר היא עולה. נכנסת בחזרה לאצילות. לאט לאט היא עוזבת. עכשיו יוצא שהאיחוד של יעקב ורחל זה נדיר. זה רק בזמן המקדש היה. כמה זמן היה המקדש? 800 שנה, 830 שנה, זהו. כל הזמן הגלות, הגלות לצערנו, היום אנחנו בגלות, נכון? היום אנחנו כבר יודעים היסטוריה. שהזמן של המקדש הוא לא היה הזמן הגדול. הזמן של הגלות זה הזמן הגדול, לצערנו. אז יוצא שהייחוד של יעקב עם לאה הוא הרבה יותר מיעקב עם רחל. לעתיד לבוא זה יהיה אחרת, אבל עכשיו במערת המכפלה, שזה הגלות, במצב הנוכחי, הזמן שיעקב עם רחל הוא קצר, הוא לא הרבה. הזמן שיעקב עם לאה הוא הרבה יותר. כי בזמן של תיקו, שרחל עוזבת את עולם האצילות, אומר רבנו ארי, לאה לוקחת את המקום של רחל גם כן. רגלי המתארכות בלשון שלו. זאת אומרת, רחל לא נשאר מקום פנוי באצילות. לאה לוקחת את כל המקום.
ולכן מבחינת לאה יש עלייה, תיקון לאה, מבחינת רחל זה גלות. בסדר? אז לכן היא לא הייתה במערה. בסדר? זה ההסבר הפשוט, כי היא לא הייתה שייכת לזמן הגלות, לקבורות, היא לא הייתה, לא היה כל כך ייחוד עם רחל. ולכן כשהוא ראה את רחל, הוא כבר ראה את זה מראש, ולכן בכה שהיא לא תהיה איתו במערה. מה זה אומר? אכפת לך פה מערות קבורה עכשיו מתחתנים. אומר לך, לא, זה כאילו, כל המעמד של השכינה, וכל המאנצה, וכל הזה, זה, הכל היה נראה אחרת פה. כן. יש חידוש גדול לרבי דפתיה, בחיבור שלו בית לחם יהודה, שהוא מדייק מדבר רבינו ארי, שכשישראל יחזרו לאדמתם, אפילו לפני שיבוא משיח, השכינה חוזרת בחזרה בעלייה. אומר, היום המצב של השכינה בעלייה, לא כמו בזמן הגלות, אלא התחילה לעלות בחזרה. אומר, ברגע שישראל תהיה מיושבת ביהודים, אפילו שלא יהיה רוב השווה עליה, לא קשור, אלא בזה שישראל יהיו רוב בארץ ישראל והתיישבו פה, השכינה תחזור בחזרה. אפילו שהמשיח לא הגיע. ככה הוא מחדש חידוש גדול. בדף קוף וו הוא כותב את זה. חידוש עצום זה של הרב יהודה פתיה. הוא כתב את זה לפני קום מדינת ישראל, הוא נפטר לפני. הוא נפטר בתשין ב'. הוא צפה את העתיד כאילו, לא שזה קרה אצלו. הוא אומר, ברגע שישראל, וזהו, בשוב השם את שיבת ציון היינו ככל אימים, וזה אומר, זה בשוב השם את שיבת ציון, זה לא המשיח, אלא בזה שישבו בציון יהודים, בלי קשר עוד לביאת המשיח, ככה הוא אומר. כמובן, לא החזרת השכינה ממש באותו מצב מיוחד, אלא התחלת העלייה. עלייה מסוימת. יש דרגות של עלייה, עלייה מסוימת. בסדר? ממשיכים. ואז אומר פה, ויומר מי אלה, כן? ראה שעתיד ירובעם ואחיו לצאת מאפרים, ויאוב בניו ממנשה. ואז אומר, ראה לו שטר כתובה, כן? שהתחתן, ואז אומר לו, ראו פניך, ויומר ישראל אל יוסף, ראו פניך לא פיללתי, ועיני ראה אותי אלוהים גם את זריך. יש פירוש נפלא שסבא היה מביא משם הרב חידה. הגמרא במסכת קידושין עין א' אומרת, מי שחוטא בעריות, מי שחוטא בעריות, אז זה אדרוקן, מקבל, מה זה אדרוקן? ירקון, כן. הפנים שלו ירוקות. מי שחוטא בעריות, הפנים שלו נהיים ירוקות. אבל אם שתה כוס של עקרים, לא יהיה לו כוס של עקרים. אז הוא אומר, כן, אומר, או פניך לא פיללתי, אני רואה שהפנים שלך לא ירוקות, אדומות. מה תגיד, שהוא שתה כוס של עקרים, ולכן הם אדומות? והנה גאיתם גם את זריך. זה הקשר בין הדברים. ואז הביא לו את אפרים ומנשה, ואז הוא סיכל את ידיו, כי מנשה הבכור. מה זה הכי הזה? אתה יכול להגיד, אף על פי שמנשה הבכור. כי? מה זה כי? אז זה הפירוש הוא כמה, גם זה גם יש מחלוקת בהבנת הדברים. אז קודם כל יש לנו גמרא בסוף גיטין. אם משלש, משמש לכמה לשונות. אם. אז אותו דבר כי. יכול להיות כי הכוונה היא אף על פי שמנשה הבכור. זה הכוונה. זה פשט פשט הפשוט. כן? מי שמדבר בזה, זה יש ספר לתרומת הדשן על התורה שנקרא ביורי מערי. הוא מביא ככה. אומר, בשם הסבא שלו רבי חיים. אומר, בגלל שמנשה היה בכור, הוא סיכל את ידיו. לא רצה לבש אותו בפניו ולומר לו, עמוד בצד שמאל. כי מנשה היה בכור. בגלל שהוא מנשה היה בכור, סיכל את ידיו. הוא היה צריך להגיד לו, אתה ימינה ואתה שמאלה, להזיז אותם. אבל בגלל שהוא היה בכור, הוא לא רצה לפגוע בו, אז הוא סיכל את ידיו. זה כי. זה פירוש אחד. ועוד אומר, וכי לסוע רב עוזר. וכך כתב גם כן בחזקוני. ועוד אומר, שלפי מה שהראה ליעקב, דוגמת זה הראה ליוסף. כמו שהמדרש רבה אומר בתחילת הישב, אלה תולדות יעקב יוסף, מה שהראה לזה, הראה לזה. אז אומר, כמו אצל יעקב, מי קיבל את הברכות, הקטן ולא הגדול? גם אני אעשה ככה, אני אברך יותר את הקטן יותר מאשר הגדול. כי אם מנשה הבכור, בגלל שהוא הבכור, הוא יהיה אחרון, הוא יהיה פחות. רגע, אני אגיע אליך, בוא נמשיך, אני יודע מה שאתה רוצה. ממשיכים. תוספות, עד כאן דברי הרב תרומת הדשן. תוספות על התורה אומר, כי מנשה הבכור, מתוך מעשה ידיו של יוסף, שהוא יסיבך את העסק והביא לו את הילדים בצורה כזאת ימין ושמאל, צריך לסכל את ידו. וכי הכוונה אף על פי. אף על פי שמנשה הבכור, זה כי בארבע לשונות. אף על פי שמנשה הבכור, זה למשל, סלח לנו אבינו, כי חטאנו.
מכל לנו מלכנו כי פשענו. אנחנו מבקשים הערה מיוחדת של סליחה, שזה הערה יותר גדולה, שלפני השם תתארו, קוצה של יוד. למה? כי חטאנו, מגיע לך, כי חטאת. אומר, אף על פי שחטאנו. אף על פי שחטאנו, סלח לנו. ודומה לו, לאדוני אלוהינו, הרחמים והסליחות, כי מרדנו בו. אומר, מה, בגלל שמרדנו בו? אומר, בגלל זה מגיע לך רחמים וסליחות? אף על פי שמרדנו בו. ככה מפרש תוספות על התורה. בסדר? יש עוד הסברים. אבל ברעיון זה הרעיון. עכשיו הרב הגדול, הרב יהודה צדקה, פה תופס נקודה שגם צריך לנתח אותה. הוא אומר שמנשה היה דוגמת יוסף. היה גם לומד תורה וצדיק וגם מוציא ומביא בבית יוסף. הוא היה מתעסק בענייני העולם הזה, היה עסקן כאילו. גם עסקן וגם למדן. היה חבר'ה מה אומרים. יודע הכל, לא היה בטלן. אפרים היה בטלן. באמת, לומד, לא עושה כלום. ויעקב, יוסף יותר העריך את מנשה, שזה כאילו כמו בדוגמתו. ויעקב יותר העריך את אפרים, שהוא רק ישב ולמד ולא עשה, שלא התעסק בדברים אחרים. אז כל אחד לפי העניין שלו. יוסף לפי עניינו הגיש את מנשה, שזה העניין של עשיית יפה תורה עם דרך ארץ. אבל יעקב לפי עניינו אמר לו, מה פתאום, העיקר זה רק ללמוד ולא להתעסק בדברים אחרים. מה? לא, עוד פעם, אתה היום, כל היום, היום הזה, אני נותן לך את הפרשנות, אתה, כן? הפרשנות בידך. התחלנו, אותו שאלה, אתה כל היום אותו שאלה, נכון? מההתחלה עד הסוף, איזה יופי, זה הולך, משזור. אתה רואה שלשבת ללמוד כל הזמן זה הכי טוב. מה, כן, מה? יוסף בניסיונות, הגיע לנו שהגיע, אחרת היו לו מתורה, היה אצל יעקב היה, לא מגיע לפן שם להגיע, נכון? מי? יוסף על ידי ניסיונות שלו, שמחו אותו וכל אלה, הוא פשע בישר. הגיע לאן שהגיע, אבל אם היה לומד אסלאבא שלו בתורה, תמיד כל הזה לא מגיע. אין לי בעיה, הכל מסודר מהשמיים והכל יש בחינות, לא באנו לזלזל בשום בחינה. מי כותב בדיוק הפוך? הנועם מלימלך, תראו איזה יופי. בתורה תהפוך אותה, זה לא תגמור. נועם מלימלך אומר בדיוק הפוך. אומר מנשה מלשון נשני עזיבה של כל ענייני העולם הזה. אומר הוא לא התנזר מהעולם הזה. בדיוק הפוך. אפרים, אפרני בעצוני, שזה להיות מחובר גם לענייני העולם הזה. אפרני בעצוני, אפרים זה להיות מחובר יותר לעולם הזה. מנשה זה התנתקות לגמרי. ככה נועם מלימלך מפרש בדיוק הפוך. משהו מדהים. אה? טוב? כן. בסדר. טוב, עכשיו פה התרגום. מה? אז מי הולך ללמוד עם יעקב? אפרים, ברור שאפרים. אבל בכל זאת, נועם מלימלך ככה אומר. נועם מלימלך זה ספר ברוח הקודש, ספרים של צדיקים. מנשה לומד עם יוסף. מה? אולי מנשה לומד עם יוסף. לא, אפרים לומד עם יוסף. חשבתי עם יעקב. יעקב, סליחה, אתה אומר מנשה עם יוסף, אוקיי, בסדר. מה אתה אומר? גימטריה, מה הגימטריה פה? מה? לפני שבראים מהשם, בגימטריה שלו, מנשה הוא יוסף הצדיק, הוא נפגש עם פרעה, אומר לו, ועתה ילד פרעה, איש נבון וחכם, יסיתו עליו במצרים, כן? פרעה, איש נבון וחכם, סופף עוד למפריע מנשה. יפה מאוד. כן. עכשיו בוא אנחנו פה, אני איתך, כן? התרגום יונתן. התרגום יונתן אומר לי פה, יברכון בית ישראל יתיינוקה ביומה דמהולתה לממר ישבינך השם כאפרים כמנשה. וזה נוסח הספרדים הקדום בברכה שהיא נעלמה מאיתנו. אני משתדל להוסיף את זה, אני שמעתי שסבא גם היה אומר את זה. להוסיף בברכה שעושים במי שברך אחרי קיים תל אזל אבי ואמו, אומר, ויגיד עליו בשמחה אלוהים כאפרים וכמנשה, על הילד צריך לומר את זה. וזה תרגום, יונתן פה מפורש אומר את זה. כשמברכים את התינוק ביום המילה, ישמחה השם, כן, כאפרים וכמנשה. למה? מה זה קשור לעניין המילה, ישמחה אליהם כאפרים וכמנשה? אז שמעתי הסבר נפלא מאוד, מאחד רב אחד, אני לא מכיר אותו, וראיתי כתוב בשמו, חי, אפרים פישיל הרשקוביץ.
מה אכפת לך מאיזה עדה הוא? אומר, אשמחה אלוהים כאפרים וכמנשה. אומר, כתוב, הקנאה והתאווה והכבוד מוצאים את האדם מהעולם. התאווה זה עניין של המילה. כמו שהרמב״ם כותב במורה נבוכים, ידוע שכל עניין המילה זה להחליש את כוח התאווה. לכן כתוב שמי שנבעלה לערל קשה לפרוש ממנו, כמו שהיה אצל דינה, נכון? זה ברור. אז אם כן, זה תאווה. הרי שיורדנו את התאווה, מה נשאר? קנאה, תאווה וכבוד. הקנאה והכבוד, זה הבעיה נשאר פה. וזה על ידי מי? על ידי אפרים ומנשה מסדרים את זה. אפרים קיבל את הכבוד, הוא קיבל את ראש השבט של הדגלים, הוא קיבל את הכל, נכון? הקדים אותו, לא סתם הקדים אותו, גם בדגלים אפרים היה ראש הדגל. אבל היה לו את הכבוד, אבל הוא כיבד תמיד את אחיו מנשה. אפילו שהוא קיבל את הכבוד ואת השררה והוא היה הגדול, הוא כיבד את אחיו מנשה. לכן כתוב ועליו מתה מנשה. שהוא נשם אותו מעליו וכיבד אותו. אז אם כן, והם לא קינו אחד מהשני. אפרים כיבד את מנשה, אפילו שהכבוד היה שלו, שם אותו תמיד לפניו. ומנשה לא קינה מאפרים שקיבל יותר ממנו. אז הקנאה והכבוד זה אצל אפרים ומנשה. לכן להשלים את החוט המשולש במילה, עכשיו סידרנו את התאווה במילה, נכון? משלימים את התאווה והכבוד, ישמחה אלוהים כאפרים וכמנשה. אובן? רב הזה, רב הרקוביץ. שורש יפה, נכון? אז מי אומר את זה? איך אומר? תרגום יונתן אומר שאומרים את זה במילה. תרגום ש... מה? להגיד, זה נוסח הספרדים הקדום היה להגיד את זה. כדאי מאוד להוסיף את זה. משום מה, בסידורים האחרונים אין לנו את הנוסח הזה. כדאי מאוד כן להכניס את זה. עוד הכניסו בסידורים האחרונים, בשכר זאת, צריך לומר. לא זו, זאת. צריך לזהר מזה. גם זה השתבש בסידורים האחרונים. אומרים זו במקום זאת. צריך להגיד זאת. מה אומר? כן. כן, מהאפליות. אפליות. עוד הפעם. אתה רואה שאין מה לעשות שיש את האפליה. זה קיים, זה אין מה לעשות עם אותו. לא, אני לוקח אותו. כל אחד, אתה יודע מה? רוצה לברך אותו, תברך אותו. אל תשים את שתם ביחד. כל ההפגנה הזו ליד היד מנשים, מה זה עושה? מה לעשות? אתה רואה שזה קיים, מה לעשות שזה מציאות? אבל למה לעשות? אני מבין אותך, לא, אני שומע את השאלה, אבל אתה רואה שזה מציאות. לא, אבל זה מציאות, כי אתה רואה שבסוף זה לא קרה, כן, כי היה לו מעלה. עזוב, יכול להגיע למצד, למה אתה עושה? למה? מעניין. כן. יופי, ממשיכים. אחר כך יש לנו... ואז הוא ככה בירך אותם, ואז הוא אומר לי, ברכם ביומו למור, שמחה להם כפה ומנשה, ואני נתתי לך שכם אחד על אחיך, שלקחתי מעד האמורי בחרבי ובקשתי. מה זה שכם אחד על אחיך? בגלל אחיך. יש פירוש אחד, בגלל שהוא התעסק בקבורתו, בגלל זה הוא נתן לו את זה. עכשיו מתנה, הוא קיבל את שכם מתנה בשביל זה. יש פירוש נפלא, עוד אומר, יש ספר ברית שלום, הוא אומר ככה. חז"ל אומרים, למה יוסף נקבר בשכם? גמרא בסוטה י"ג עמוד ב', משכם גנבו, משם נחזיר עבודתו. אומר, יעקב אבינו, יוסף היה שור, נכון? שור. וכתוב, כי יגנוב שור אור חמור, וטבחו או מחרו, חמישה בקר שלם תחת השור, והבא תחת הסף. אז אם כן, כאן האחים שגנבו את יוסף ומכרו אותו, הם התחייבו לשלם 4 ו-5. מה עשה יעקב אבינו לפתור את הבעיה? נתן לו מתנה את שכם, ואז מה? קיימה לן שגנבה ברשות הבעלים פטור מ-4 ו-5. זאת אומרת ככה, אם אדם גונב ברשות הבעלים ומוכר את זה במקום, פתח מקוד מחירות במקום, פטור מ-4 ו-5. אומר, בזה שהוא נתן את שכם מתנה ליוסף, אז המחירה הייתה בבית שלו. אז פטורים מ-4 ו-5. וזהו, ואני נתתי לך שכם אחד על אחיך, בגלל האחים שלך.
וגם מה שהם עשו לך, זה ניתן לך את זה מתנה, כדי שזה יחשב גניבה בבית הבעלים. כמובן, למפרע. מעניין. כל מה שסבלנו, וכל מה שיש 10 הרוגי מלכות, והכל זה עוד אחרי שאין פה 4 ו-5. כן? ואז אומר... מה היה? כן, שמרחם. יאספו ויגיד אחים שיקחי בית הימים, יקבצו ראובן בחורי אתה וכו'. כאן זה הרוחיים הגדול, מאוד מאוד חשוב, כוחי וראשית עוני. אומר הרוחיים, אנחנו לקראת ימי השובבים, כן? שבוע הבא מתחיל השובבים. כל העניין של הקדושה, של ירידת הדורות, זה בגלל העניין שפגם היסוד. שעוד שהאדם בחטות נעורים הוא חוטא, אז ממילא הילדים שהוא יוליד אחר כך, הם כבר בדרגה נמוכה. ולכן יש לנו ירידת הדורות. ואז יעקב אומר לראובן, אתה לא חטאת בגללי, כי אתה כוחי וראשית עוני, אצלי היית הטיפה הראשונה, אז אין שום הצדקה לחטא שלך. ובכל זאת הזוהר אומר שהיה הצדקה, מה הצדקה? שהוא היה כמו בני תמורה, לא ממש. היות שחשב יעקב שזה רחל, וזה הייתה לאה, לכן יצא כזה פגם. כן? בעדינות, לא ממש ככה. מה? כן, כן, לא ממש כפשוט, בני תמורה חס ושלום, אבל כמשהו. כי למה זה לא בני תמורה? מביא הרעבד, כי הוא כיוון על הגוף שנמצא לידו, והוא חשב שקוראים לה, אותה בזיהוי, אבל הוא חשב, הוא לא חשב על מישהי אחרת. הוא ידע מה שיש לידו. ואז נפטר יעקב אבינו, ואז הולך יעקב אבינו לקבור אותו. ואז ויעברו ימי בחיתו, וידבר יוסף אל בית פרעה לאמור, אומר רבי אברהם בן הרמב״ם, בית פרעה, פירושו, גדולי ביתו ומכובדיו, ומנימוסי המלכים, שהמבקש מהם אפילו המכובד שבמכובדים, הצרכיו הפרטיים לא יבקש, אלא על ידי שר משרת המלך. למה יוסף בעצמו לא דיבר עם פרעה? הוא אומר שלבקש עבור אחרים, כן, אבל עבור עצמך שולחים מישהו אחר. לא מקובל לבקש עבור עצמך בקשה פרטית. כן. כן. ואבי אבא אומר, מי זה? רבנו מימון. מי זה אומר את זה? הרמב״ם, זה הרבי אברהם בן הרמב״ם אומר בשם סבא שלו. מי זה סבא שלו? מימון. נכון? רבי מימון. אומר, נתן טעם לזה, לפי שיוסף היה אבל, ואין ראוי מצד נימוס המלאכים שיכנס בבגדי אבלות לארמון המלך. אין לבוא למר בלבוסק. לכן יוסף היה נמנע ולא יכל להגיע לפרעה ולדבר איתו. כן? ואז בעל כורחו כזה עשה לו טובה, לא רצה, כמו שהגמרא מת עם השבועה, כל הבלגן הזה. בכל זאת הוא שלח אותו. ואז מובא, האחים חשק עברו אותו ואמרו לו, אביך ציווה לפני מותו. אומר, רבי יהודה חלאווה, כן? אומר שהם לא שיקרו. אז איך הם עשו? הם שינו מפני השלום. מה הם אמרו? אביך ציווה מה שציווה. הוא עשה צבא. חלאווה, אומרים חלאווה. חליבה? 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 אנחנו אומרים מערם חלאווה, אנחנו, ככה סבא, זה הבן של מערם חלאווה, רבי יהודה חלאווה, ככה סבא היה אומר. אשכנזים קוראים לו חלווה. אנחנו אומרים חלאווה, ככה אומרים. חליבה, יש משפחה חליבה, אבל... אומרים ככה, חלאווה, הלאה. כן. אז אומר, אביך ציווה לפני מותו, אומר, אביך ציווה מה שציווה לפני מותו, עשה צבא, ואנה עשה נהפשע, זה אנחנו אומרים. כאילו היה פה שינוי דברים, לא שקר, לא היה פה שקר, היה שינוי דברים. ואז אומר, מה ציווה? אומר, לו הסתמנו יוסף, כן? אומר, כל תאמרו ליוסף, אנה עשה נהפשע אחיך והתתם כי רג ימלוך. ויף כי יוסף מדברם אליו. כאן יש פה סתירות ולא חוסר הבנות. כה תאמרו, אמירה רכה. ויף כי יוסף מדברם אליו. אמירה קשה. ועוד, מה זה הלשון? פשע אחיך וחטאתה. אנחנו הולכים מהקל הכבד. חטא זה שוגג, ופשע זה מזיד. אם אמרת פשע מזיד, מה מקום לשוגג פה? מה? לפי האמת, לפי ההלכה, מה, איך מסתדרים פה? אז ההסבר הוא, שמעתי הסבר נפלא מהרב הגדול רב יהודה רבינוביץ', יש לו קרם חמד, ספר, לא מכירים אותו, היה משהו. הוא אומר ככה,
אומר, הם אמרו לו, נתנו לו להרגיש טוב שהוא אשם. והם אמרו לו ככה, אבא ציווה לדבר, אבל הם לא דיברו, אבא ביקש לומר, אמירה רכה. למעשה זה הדיבור קשה. בזה שהם קודם כל אומרים, אבא ציווה לבקש סליחה, זה כבר חסרון. היה מעשה, היה סכסוך גדול בין החסידויות, אלכסנדר וגור לפני השואה בפולין. הם היו שתי המעצמות, וכל אחד, אתה יודע, רוצה את הקרקעות והמוסדות לעצמו, לא חסר על מה לריב. היה מריבות, היה ככה. ביום אחד חסידים, אני לא זוכר מלמי, בוא נגיד דוגמה, חסידי אלכסנדר פגעו באדמור מגור. כאילו, שמע אדמור מאלכסנדר ככה, אמר לחסידים שלו, לכו תבקשו סליחה מהאדמור. במקום לבקש סליחה מהאדמור, כמו בן אדם, אמרו לו, הרבי ציווה שנבקש סליחה. יעני, אנחנו לא, הרבי אמר. כאילו, הבנת? גם פה? אבא ציווה, אם באמת יעקב ציווה, צריכים לבקש סליחה יפה. אמרו לו, אבא ציווה לבקש סליחה, מה זה אומר? אנחנו לא היינו עושים את זה, אני מצידי לא הייתי עושה את זה, אבל הכריחו אותי, אני בא אומר לך. אז אבא ציווה כותו מרוע אמירה רכה. אבל ככה לא, הם לא עשו את זה, יצא דיבורים קשים. יותר מזה, פשע אחיך וחטאתם. אומר, תראה, מה שעשינו לך זה היה פשע, כי זה אח. לאח לעשות דבר כזה זה פשע, פשע אחיך. אבל אם זה היה אדם זר, זה היה רק חטא. לא עשינו לו דבר חמור. אז היה, למה? כי רגע מלוכה. אנחנו סך הכל החזרנו לך מה שהיה מגיע לך. אתה התחלת ראשון. הרי הוא התחיל איתם, הוא מסר אותם, הוא מדבר עליהם לשון הרע. הוא היה אשם פה. הוא לא היה תלית שיקולה תחלת. הוא היה לא אשמה פה. אז הם אומרים, רומזים לו את זה ואומרים לו, פשע אחיך. זה היה פשע כי אנחנו אחים שלך וזה לא מתאים שאחים יעשו ככה. אבל אם זה היה אדם זר, זה היה רק חטא. למה? כי רגע מלוכה. אנחנו רק החזרנו לך מה שגומל, החזרנו לך מה שמגיע לך. לכן באף כיוסף בדבר המלאב. והדיבורים קשים כגדים. אה, פירוש נפלא. מה אתה אומר? זה גם מסתדר מה שאמרנו קודם בחידוש. אחרי כן דיברו אחד עם אחד, שהם גישו איתו, דיברו, שום קשה. בסך הכל הוא שילם את המחיר פה, ומובא במפרשים שככה. הרב חידה אומר, היום למדנו גם בגמרא באיסורים של אהבה, גמרא היום, בדף יומי, דף ה'. הרב חידה יש לו פירוש נפלא. שאדם שהקדוש ברוך הוא מייסר אותו על גם המסקנה של הסוגיה שאיסורים על עוונות זה נקרא איסורים של אהבה. אז במה זה מתבטא? כל אחד שיש לו איסורים בגלל עוונות, למה זה נקרא של אהבה? אומר הרב חידה, שאם אתה מקבל את האיסורים באותו מידה שאתה חטאת, מראים לך מהשמיים את החסרון שלך, וזה איסורים של אהבה. אם הוא חטא ביד והוא קיבל איסורים ברגל, בלי קשר, זה לא איסורים של אהבה. כן, אבל אם הוא מקבל מידה כנגד מידה, כשברוך הוא אוהב אותו ומחזיר אותו בתשואה, תתחרט על מה שעשית, אתה מקבל את מה שעשית. ולכן, זה איסורים של אהבה. יוסף קיבל את העונשים בדיוק מה שהוא עשה. ומה העונשים שהוא קיבל? הוא דיבר שהם היו מבזים בבני השפחות, מכרו אותו לעבד. הוא דיבר... מה? אכלו עבר מן החי? ואז אומר אפילו את הקטונת ויש חטו סעיריזים. אפילו זה. ומה עוד? מה עוד אחר כך? עריות, גם כן, חשבת בעריות? אמר טוב, אז אני אסדר לך את אשת פוטיפר. הוא קיבל עונשים על החטאים שהוא עשה בדיוק מידה כנגד מידה. בדקות, כן? בדקדק עם צדיקיו כחוט השערה, אבל זה מה שקרה פה בסך הכל. עכשיו... זהו, בסוף כאן יש לנו אור החיים. אנחנו לא הספקנו להאריך בזה הרבה, אבל יש פה אור החיים גדול, שמה זה כאן שאלוהים חשבה לטובה להחיות עם רב. מה זה הסיפור הזה? לא הספקנו, עולה פעם אחרת. טוב, יששכר חמור גרם, רובץ בין המשפטיים. מובא, אמרו לחזון איש פירוש, והוא מאוד נהנה מזה. הוא אומר ככה, חמור, אומר סוס, הוא נח שמורידים ממנו את המסעות, שלא רוכבים עליו, הוא עושה את החיים שלו, יושן, שן את הסוס אבל יושן. חמור, עם המסעות עליו נרדם. הוא לא מחכה שיורידו אותו, הוא יושן, הוא יושן עם הסחורה. אומר, זה גם כן משל לתורה, שגם בכל מצב אתה עובד את השם.
אין מצב שתגיד, טוב, אני אשב ללמד במנוחה, שיהיה לי זמן, וישים את החפצים שלי, אשב ללמד. אמרך, לא, בכל מצב אתה לומד. אין מצב שאתה, זה גמרא, במסכת ברכות סמך ג' איזו היא פרשה קטנה שכל גופי תורה תלויים בה? בכל דרכיך די הוא. כל רגע ורגע ללמוד. לא משנה עכשיו אם הסחורה על הראש או אין סחורה, וזה מה שהרמב״ם אומר, שכל מה שכתוב בחזה, במשנה, באבות, על עד תשעה, על חייצה תחיה, על עד תורה תעמל. מה פירוש? לא שצריך ככה ללמוד, אלא אפילו אם יש לך חייצר, ואפילו אתה אין לך איפה לישון, ואפילו מים במסורת אשתה, אתה חייב ללמוד. אין לך פטור מלימוד תורה. בכל מצב ובכל מחיר, צריך לשבת וללמוד תורה. בהנניה מן הקשה אומר. צריך לשבחו לזכות את ישראל. רכב עליהם את רצון חפש מעצית. כל יתרה בידיר. אמן. אמן.